שלום וברכה, אנחנו ממשיכים בספר מצוות כסמלים, אנחנו בעמוד 138. אז במה יעסקינה? אנחנו פעם שעברה התחלנו לראות את הנושא של החומרים השונים שמהם בנוי המשכן, כן? ראינו בעצם את פעם שעברה את הנושא של הבדים השונים. יש לנו פשטן, יש לנו צמר, ועכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא, דיברנו גם על המתכות השונות, הזהב, הכסף, הנחושת, ועכשיו אנחנו מגיעים לנושא הבא, וזה הנושא של עצי שיטים. במשכן, כן, כל הרבה כלים במשכן, או המשכן עצמו בנוי מעצי שיטים עומדים, כן? ועשית אהרון עצי שיטים. אז מה הם בעצם אותם עצי השיטים? אומר הרש"ר הירש, העץ הוא בריאה אורגנית, בריאה בודדת המתפתחת מהתחלת קטנטונת, ובמשך זמן רב הוא מתקדם בפיתוחו. הוא מתרבה, הוא משתרע, הוא מתרחב וגדל לגובה רב בזמן התפתחותו. כן? אז בעצם מה יש לנו? העץ זה בריאה חיה, זה דבר חי, שהולך וגדל. לכן, אין סמל כמו העץ לפיתוח טבעי ולסגסוג הולך וגדל. ועל ידי תורח רב תתגשם התקווה שמתגשמת ומתמשכת זמן הרבה. כן? העץ זה דבר נפלא. יש לנו עצים היום שהם בני אלפי שנים. כלומר, העץ, והם חיים, ובעצם יונקים השורשים שלהם, ונותנים פירות והולכים ומתפתחים. אז עץ מצד אחד יש לו תכונה מאוד יפה של גביעות, של שורשים, של יסודות, ומצד שני יש לו את התכונה הזאת של ההתפתחות, ומצד שלישי זה לא רק התפתחות, זה התפתחות אבל כולה מקשה אחת. כלומר, כשאתה רואה את העץ עכשיו, כן, יש לך את השורשים, כן, שפה נקרא אלפי שנים, ובין רגע יש לך גם את העלה שעכשיו יצא, והכל יחידה אורגנית אחת. כלומר, מדובר על יצור חיים אחד. אז כשאתה רוצה לסמל בעצם את ההתפתחות הטבעית, הבריאה, המשגשגת, המתפתחת באופן נכון, אז הסמל הכי יפה זה העץ. לא לחינם, לא לחינם. כשאנשים עושים מה שנקרא עץ משפחתי, כן? למה מדברים על עץ משפחתי? כי באמת כשאתה מדבר על משפחה, עם הסבים והסבתות והילדים והנכדים וכו', אין דבר שמבטא יותר את המושג של התפתחות משפחתית כמו עץ. כי זה ממש כמו עץ. יש לך את השורשים ויש לך את הילדים, אבל כולם יחידה אחת, חיה, משפחה, כולה מקשה. יפה, לכן העץ הוא הסמל של ההתפתחות הטבעית היפה. אמנם הסגסוג והגידול תלויים בתנאי הסביבה, בעיקר במים הנמצאים במידה מספקת ובקרבה באופן שהשורשים יכולים לנוק אותם. עכשיו כמובן, ההתפתחות של העץ היא תלויה לא כמו בעלי חיים שהם ניידים. העץ הוא תלוי בסביבה שלו. האם בסביבה יש מים? כך מהווה העץ גם סמל לאדם השולח את שורשיו אל תוך דבר השם ושואב את דברי התורה ומסדר לפיהם את חייו. וכמו כן, הוא הסמל להפך. כן? כלומר, בסופו של דבר, האדם הוא עץ השדה. כלומר, גם האדם נמשל כעץ. הוא צריך להתחבר. הוא צריך להתחבר, כן? ואם לוקחים את המשל המפורסם שאין מים אלא תורה, אז ממילא העץ שמחובר אל המים, זה בעצם האדם שמחפש את מקור החיות שלו, הוא שולח את השורשים, מחפש את מקור החיות שלו במים, ואין מים אלא תורה. אבל אם בסביבתו אין מים, אז בעצם אין לו מה שייתן לו את החיות שלו. הצדיק שואף ושואב את דבר השם מתוך מים חיים של תורה,
מתוך עץ החיים, וזהו הצדיק. כלומר, התורה גם נקראת עץ חיים, כן? אבל בעצם גם נקראת מים. ללא דברי התורה, ייבול האדם, כן? כמו מלשון נובל. כי יש לעץ תקווה, אם יקרת ועוד יחליף, וינקתו לא תחדל. אם יזקין בארץ שורשו ועפר ימות גזעו, מריח מים יפרח ועשה קציר כמו נטע, וגבר ימות ויחלש ויקבע אדם ואיום. כן? כלומר, מה קורה? האדם הוא העץ, כן? לפעמים באמת יש חלקים נובלים, העץ, מה שנקרא, בעקה, כלומר, הוא בסטרס, אבל מהרגע שיש מים, אז יש תקווה, יש תחלופה. העץ ישאב כוחות ויצמיח את הכל מחדש. כמו כן, אומר הנביא, ארור הגבר אשר יפתח באדם ושם, ושם בשר זרועו, כוחו, ומן השם יסרו ליבו. והיה כערער בערבה ולא יראה כי יבוא טוב, ושכן חערים במדבר, ארץ מלאכה ולא תשב. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, ויד נא מבטחו, והיה כעץ שתול לפגי מים, ועל יובל ישלח שרשיו, ולא יירא כי יבוא חום, והיה לאור רענן, ובשנת בצורת לא ידאג, ולא ימיש מעשות פרי. אתה רואה פה בצורה מפורשת, שהנביא, כן, לוקח את העץ, כסמל לאדם. כלומר, אם אנחנו שואלים מי אמר לך, זה מאוד יפה מה שאתה אומר, שהאדם הוא סמל, העץ הוא סמל לאדם, זה מפורש בנביא. האמת זה גם מפורש במקרא, כן? כמו שאמרנו, האדם הוא עץ השדה. אבל אנחנו רואים שבעצם לא רק העץ, האדם הוא עץ השדה, אלא כל התפתחות החיים של האדם משולים להתפתחות החיים של העץ. כן? אז יש העץ היובל, יש הלך שרשה, ויש את העץ שנובל. הנימוק לזה כתוב אחר כך, בהמשך הפסוק מה כתוב? מקווה ישראל השם, כל עוזביך יבושו וסורי בארץ יכתבו, כי עזבו מקור חיים את השם. זה בעצם אותו העץ שאין לו מקור מים חיים, דהיינו את השם, אז הוא נובל. כאן משווה הנביא את האדם עם העץ. והקדוש ברוך הוא מקור מים חיים. דוד המלך משווה את התורה עם המעיין, שנותן מזון לאדם שהוא נמשל לעץ, כי אם בתורת השם חפצו, ותורתו יגיע יום ולילה, והיה כעד שתול על פלגי מים. כן, תהילים. בפרק הראשון, האדם הצדיק הוא כמו עד שתול על פלגי מים. גם ישעיהו הנביא מדמה ישראל לעץ, כי קימי העץ ימי עמי, ומעשה ידיהם יבלו בחיריי. שלמה המלך משווה את התורה לעץ, עץ חיים למחזיקים בה ותומכי המאושר. הוא אומר כמו כן, פרי צדיק עץ חיים, לוקח נפשות חכם. אחרי כן הוא אומר, מרפא ללשון עץ חיים. כך רואים אנו, שלא רק האדם בעצמו נקרא עץ, כי אם כל מה שחשוב בחיים, כמו חוכמה, מרפא, כל מה שדרוש לו טיפול מוסרי תמידי, כמו לימוד תורה. זאת אומרת, כל הפירות המשובחים שחיי תורה מרננים אותם לנצח, נקראים בכינוי עץ. כלומר, כשהתורה, הנביא, רוצים לדבר על דבר שהוא מתפתח באופן יפה, באופן נכון, באופן מוסרי, אז הכינוי הוא עץ. אנחנו רואים את זה גם באבות, נכון? באבות, מי שחוכמתו מרובה ממעשיו, למה הוא דומה? לעץ כזה. מי שמעשיו מרובה לחוכמתו, למה הוא דומה? לעץ. אז הדימוי לעץ במקרא, בנביא, בחז"ל, הוא מאוד ברור. זה הדימוי של האדם או האומה שמתפתחים בצורה נכונה, כן? שגדלים בצורה נכונה. אם כן, מסמל העץ את השגשוג והפריחה המתמדת. אבל במניין המקדש דרוש עץ מסוים. עכשיו זה העץ באופן כללי, אבל במקדש זה לא תביא עץ, אלא מה הוא? ועצה שיטים. יש עץ השיטה. ובבניין המקדש הראשון נקרא עץ ארז. ויחרטו לי ארזים מן הלבנון. גם השיטה שייכת למשפחת הארזים. כמו שחז"ל אומרים, 10 מן הארזים הם, שנאמר, אתן במדבר ארז, שיטה והדס ועץ שמן, אשים בערבה ברוש תדר ותאשור יחדיו.
ארז, אז הגמרא מסבירה, ארז זה ארזה, שיטה זה תורניתה, עדה זה עשה, את שמן זה הפרסמון, ברוש, ברטה, ברוש של היום, תידר, שגה, תשור, שור וינה. הנה שבעה, והוא מקשה הגמרא, כי אתה רבדי מי אמר, הוסיפו אליהם אלונים אלמונים, אלמוגין. אלונים בוטמי, הכוונה בוטנים, אלמונים בלודי, אלמוגין קסיטה. טוב, זה גמרא בראש השנה, יש חלק מהדברים אנחנו מזהים אותם, חלק לא, אבל לכל פנים, השיטה הוא ממשפחת הארז. עכשיו, הפשט במקרא, וגם הפשט בחזל, זה לא שכולם מיני ארזים, אלא מיני ארזים, הכוונה, מיני עצים חזקים, טובים. כי ברור שכל העצים האלה, הם לא באמת ממשפחת העץ ארז עצמו, אלא הכוונה בפשטות היא, 10 מיני ארזים הם, כלומר, הארז הוא מסמל את העץ החזק, כן? 10 מינים של עצים חזקים, יש. עכשיו, שיטה היא סוג העץ אשר ממנו בנו את המשכן, וגם השתמשו בו בעשיית הכלים. עץ זה בולט בגובהו ובחוזקו. כן, אז השיטה כמובן שמדובר עליה, הוא לא השיטה שמדובר בשיטים. וישב ישראל בשיטים. זה לא אותו שיטה. זה אותה משפחה, אבל זה לא אותו עץ. השיטה, מה שנקרא היום שיטה, עץ השיטה, הוא עץ שנותן הרבה צל, והוא נמצא, הוא עץ מדברי. והגזע שלו הוא יחסית דק. אבל השיטה שמדובר פה בחז"ל, זה מה שנקרא ארז הלבנון, שזה בעצם עץ שהגזע שלו גדול מאוד וגבוה מאוד. הרי העמודים שעשו במשכן, מה היה גובהם? עמודי המשכן, רבי מתן. גובה עמודי המשכן. 10 אמות. 10 אמות אורך הכרש. כן, 10 אמות. עכשיו, ומה אובי? 10 אמות עובר, ואמה וחצי, אמה רוחב הקרש הלכה. יפה, אז אמה וחצי על אמה, כלומר 75 סנטים על 50 סנטים, בגובה 5 מטר. מדובר על חתיכת קרש, על גזע, אם כן, ואתה הרי, אתה מדובר על משהו מרובע, אם כן מדובר שהגזע הוא בעצם העיגול התוחם את ה... צריך לשייף אותו גם... בדיוק, את המלבן. כן, אז אם כן, מדובר על גזע, גזע, זה עץ השיטה הלבנוני. מה ש... הוא לא גדל בארץ. לא, הוא לא גדל בארץ. או, באמת, זו שאלה גדולה. אז חז"ל אומרים שקיבלו את זה מיעקב אבינו. כלומר, באמת חז"ל... למה חז"ל אמרו שקיבלו את זה יעקב אבינו? כי באמת אין דבר כזה במדבר. זה לא עצים שאתה מוצא אותם במדבר. הרי גם עץ, יש עץ שיטה במדבר, כן? אבל כמו, הרי העצים שגדלים במדבר, הם לא גדלים לגובה, והם לא עם חזקים. הפוך, הם עצים בדרך כלל נמוכים, עם שורשים מאוד מאוד מתפשטים, אבל הם עצים נמוכים. כן? למה שיחטפו את השמש לכל הגובה? אתה מבין? הרי ככל שהעץ גדול, הוא גם סובל מהחום. כן? אז מה אתה עושה? אתה עושה שטח פנים קטן. שטח פנים קטן, זה אומר עץ נמוך. לכן בעצם העצים במדבר, אתה לא תמצא עץ במדבר של 30 מטר גובה, אין דבר כזה. אתה מוצא עץ של 30 מטר גובה במקום שהוא לך. אז יותר נוח לנו לומר שעלה עם עצים בני 215 שנה, במקום להגיד שעליהם עצים מצאו איזה משהו בדרך במדבר. אתה לא יכול, אין במדבר. קודם כל, נתחיל מזה. במדבר אין עצים כאלה, אתה לא יכול למצוא. למה אי אפשר להגיד שהרי יש גמרא בקידושין שהיו תגרים במדבר, הם היו קונים, אז למה לא להגיד שקנו מהם עצים? אפשר לומר את זה. בפשוטו של מקרא, אפשר לומר. כן, כלומר, אפשר לומר שהם הביאו. אבל תראה, אותה שאלה נשאלת בחז"ל גם על אבני התכלת, זה יותר קל, אבל נגיד על אבנים היקרות. הרי אבנים יקרות לעשות את החושן. מה הבעיה? איפה אתה יודע? מה, בנצלום, בנסים הביאו את אבני זה, כנראה שם ככה... אבל מה חז"ל מסבירים, הנסים הביאו?
שמה זה הרוח הביאה? עננים. עננים. למה? וכתוב שבמן, כתבו שזה הביאו את זה במן וכו'. למה? כי מבחינה, זה לא כל כך פשוט להבין. זה, הרי גם אם היום תלך לכל מדינה בעולם, תנסה למצוא 12 אבנים בגדלים כאלה. זה, אתה יודע, יש אחד במדינה פה, אחד במדינה שם. זה דברים מאוד מאוד נדירים. כן, עכשיו 12 אבנים כאלה, השילוב של ה-12 ובמדבר. קרה, איזה דגרים מגיעים למדבר, כן? כאילו מה, זה לא, כן, זה לא הפרוסה של היהלום של תל אביב שמגיע למדבר. כן, מוכרים דברים פשוטים במדבר. טוב, על כל פנים, חז"ל באמת מייחסים לדברים האלה ליעקב אבינו ונס, זה לא לחינם. ברור שיש בזה גם כן עומק גדול. כשחזן אומרים שבעצם המבנה של המשכן, מי בנה אותו בעצם? יעקב אבינו. דהיינו, אל תחשוב שהשכרת השכינה מתחילה ממך. אתה לא זה שמשכין את השכינה. אם אתה יכול להשכין את השכינה היום, זה בגלל שאבותיך ואבות אבותיך כבר התחילו לבנות את הבניין הזה. בעצם זה שיש היום שכינה בישראל, זה בגלל שלפני כבר 200 שנה, יעקב אבינו התחיל לתכנן את הדבר, את הדבר הזה. וזה בעצם, זה מה שנקרא כל הנושא הזה שבעצם הסיפור של חוני המעגל, כן? אני נוטע בשביל הנכדים שלי. אז זה נכון לא רק באכילת פרי התאנה, אלא זה נכון באכילת פרי העץ במובן הרוחני. אתה היום עושה דברים כדי שבעזרת השם הילדים שלך בעוד כמה דורות יהיה להם במה להיאחז, והם יוכלו להיות המשכן שבו תשרה השכינה. אבל על כל פנים, זה מבחינה הסברה רוחנית, אבל על כל פנים, יש פה שאלה איך הם השיגו את העצים. בפשוטו של מקרא, אז באמת אפשר לומר שהשיגו את זה, עשו משלוח מיוחד נקרא לזה כן, מלבנון, כן, מביירות, כן? לא יודע אם זה יותר קל, מאשר לומר שהביאו אותם ממצרים, כן? אבל הרב, זה באמת, באמת זה קשה, ששלמה המלך שהוא בונה, הוא מביא אוניות מצור. נכון. אז במשכן, מה, יעקב אבינו, מאיפה הוא הביא את זה? אז זאת אומרת, אז חז"ל אומרים שיעקב אבינו בעצם, הרי זה בדיוק הנקודה, כשיעקב אבינו יצא מלבן, הוא כבר תכנן את המשכן. והוא יצא מלבן, והוא לקח איתו עצים, ונטע אותם, וגידל אותם, ואמר לבניו, את זה אתם לוקחים כשיורדים למצרים, את זה לוקחים. יום אחד נצטרך לבנות משכן. איך בעצם הידע ברוח הקודש, השם אמר לו? אז לכן מסביר. מבחינה, אם אנחנו לוקחים את המדרש כפשוט, לא, אז אני מסביר. אם לוקחים את המדרש כפשוט, אז ידע ברוח הקודש. אבל אם לוקחים את המדרש כמדרשו, אז האמירה היא ברורה, אני לא יודע מאיפה השיגו העצים, אבל מה שבונה את המשכן, זה בעצם החזון של האבות, כן? זה החזון של האבות. מה, המדינת ישראל לא קמה בזכות בן גוריון. היא לא קמה בזכות בן גוריון, היא קמה בזכות רבי יהודה הלוי. כלומר, זה שלפני 2000 שנה, היהודים שיצאו מבבל, יצאו והגיעו על הנער ומתחילים לבכות על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו, הם אלה שבנו את המדינה. הם בנו את המדינה. ואחר כך כשרבי יהודה הלוי אומר, מצאת את בושתנו, הוא בנה את המדינה. כן? בסוף, בסוף, בסוף. יש מי שמה שנקרא, עשה את ההרכבה של כל של הפאזל, של החלקים. כן? אז קראו לו בן גוריון וחבריו. אבל הם בעצם, הם לא מחוללי הבניין, הם רק מה שנקרא המשלימים הטכניים של הבניין. אבל מה שבנה את הנשמה של הבניין הזה, מי שהקים את האימפריה הזאת, זה בעצם חכמנו ורבותינו ואבותינו במשך 2000 שנות גלות. הם בנו. כן? זה בדיוק מה שחזן אומרים לנו, דע לך, מי שבנה את המשכן, זה לא יוצא מצרים, הם לא בנו את המשכן, הם היו הידיים לבנות את המשכן. אבל מי שבנה את המשכן, את המושג הזה, שאנחנו רוצים השראת שכינה ולהיות עם שמקבל את השם בתוכו, מי זה היה? זה יעקב אבינו. בלי החזון של יעקב אבינו לא היה משכן. בלי זה שיעקב אבינו לפני 200 שנה אמרו יום אחד, אנחנו נהיה אומה קדושה שהשכינה תשרה בתוכה.
אז זה לא היה קורה. זה לא היה קורה. כמו שכתוב, פקוד יפקוד. והאמינו. למה והאמינו? כי קבלו את זה מסורת אבותם. איך אומרים לנו חז"ל? כלומר, בסופו של דבר, החזון שלנו היום הוא בונה את המציאות של ילדינו למחר. זאת הנקודה. אם כן, אז יש לנו עץ שיטה, כמו שאמרנו. עכשיו, עץ זה בולט בגובו ובחוזקו. הוא הסמל של כוח אדיר שנשאר תמיד רענן ומתפתח ללא ערב. כמובן, עץ כזה ענק, כן, זה עץ שבדרך כלל מחזיק, כן, הרבה מאוד. כן, יעמדו חמים. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה מדורו. אמן. הוא עץ שמחזיק הרבה זמן, הוא מתפתח בצורה מפליאה. גם כוחות של אומות אחרות מתוארים ככוחו של הארז. עכשיו האמת היא שיש עוד אומות שמתוארים כמו הארז. ואנוכי ישמתי את האמורים מפניהם, אשר כגובה הארזים גובהו, וחסון הוא כעלונים, ואשמיד פריו ממעל ושרשיו מתחת. ככה אומר עמוס. כלומר, מה הוא אומר? האמורי הוא היה כארז. כמובן, מה הוא רוצה לומר? אומה גדולה, חזקה. כמו כן, הנה אשור ארז בלבנון, יפה ענף, וחרש מצל, וגובה קומה, בן ובן אבותים הייתה צמרתו. כן, הצמרת שלו. אחר כך כתוב עליו, לכן כמר השם, אלוהים, יען אשר גבעת בקומה, וייתן צמרתו אל בן אבותים, ורם לבבו בגובו, ותנאו ביד אל גויים, עשו יעשו לו, ברשעו גרשתיו. וכו'. גם כלפי ישראל ניבא הנביא כך, הנשר הגדול, גדול הכנפיים, ארוך האיבר, מלוא הנוצה אשר לו הרקמה באה אל הלבנון, ויקח את צמרת הארז. את ראש יונקותיו כתב, ויביאו אל ארץ כנען בעיר רחלים שמו. הלא את שורשיה ינתק, ואת פריה יקוסס, ויבש כל טרפי צמחה, תיבש ולא בזרע, ולא בזרוע גדולה ובעם רב, למסות אותה משורשיה, כן? אז כלומר, זה לא יקרה על ידי כוח, אלא כמו הנשר שבא ולוקח את הצמרת של העץ. הכל פנים, כל הביטויים האלה מראים לנו שהאומות מסומלות על ידי, מסומלות על ידי עצים. אבל כסימן שהשם גידה את עצי הארץ, זאת אומרת את ישראל, כתוב בסוף הפרק, כה אמר השם אלוהים, ולקחתי אני מצמרת הארץ הרמה, ונתתי בראש ענקותיו רך אכתוף, ושתלתי אני על הר גבוה ותלול. בהר מרום ישראל השתלנו, ונישא ענה והספרי, והיה לארץ אדיר, ושכנו תחתיו כל ציפור כל כנב, וצל דליותיו תשכונה, וידעו כל עצי השדה, כי אני השם השפלתי עץ גבוה, הקבעתי עץ שפל, הובשתי עץ לח, הפרחתי עץ יבש, אני השם דיברתי ועשיתי. אז פה מה אנחנו רואים בכלל? שעם ישראל מסומן כעץ בין העצים, כאשר הקדוש ברוך הוא אומר, אני לוקח אתכם, אני שותל אתכם, אני מפריח אתכם, ואתם מתפתחים בין כל עצי השדה. כלפי ישראל שר שלמה, מראו כלבנון בחור כארזים. דוד אומר, כוסו ערים צילה וענפיה ארזי אל. גם הסגסוג המדמין נזכר, צדיק אתה מפרק ארז בלבנון נזגה שתונים, ואת עדנה בחסות אלו נפריחו, עוד ונבון בסבל שנים רננים יהיו. גם הנביא של האומות העולם, סתום העין, היה נאלץ להודות, כנחלים נטיו, כי גנות על הנער, כעלים נטה אדונה, כארזים עלי מים. יזל מים דליה ויזרעו במים רבים. כאן אין היחיד מהווה את העץ המבורך, כי מבית והמשפחה, אשר שגשוגם והתפתחותם נובעים מברכת השם, והתפתחות דומה לארץ באיתנותו ובתדירותו. לכן, יש להניח שעץ השיטים במשכן ובכליו מסמל התפתחות האיתנה והתדירה, הרעננה והמתקדמת תמיד. בסדר? במילים אחרות, או בסיכום, בעצם עץ הארז הוא מצד אחד עץ, אז עם כל מה שנקרא התכונות האלה, שהוא שולח שורשים, הוא לוקח את המים, והוא מתפתח. מצד שני זה עץ ארז, דהיינו זה עץ גבוה וחסון, הוא מסמל את מי בעצם? את לא האדם הפרטי, אלא את האומה.
כלומר, אם מדברים על עץ חזק, על עץ גדול, בעצם אנחנו מדברים ברמה, נקרא לזה, הלאומית. העץ הוא מסמן את, את האומה. טוב, אז כמובן כל הנתונים שראינו עד עכשיו. אתה יכול לומר לי ביחס למשכן? או, עד עכשיו, כל, בדיוק, כל אלה בעצם, דיברנו על הזהב, על הכסף, על הנחושת, כל אלה חומרי הגלם. עכשיו אנחנו נראה בעצם, זה נתחיל בעזרת השם, אנחנו נראה בעצם שהתורה מצווה על כל מיני שילובים. למשל, נתחיל בארון, נדבר על הארון. הארון הוא בנוי מזהב ומעץ. למה הוא לא בנוי כולו זהב? למה הוא לא בנוי כולו עץ? מה השילוב הזה אומר? אז פה יתחיל הדיון בעצם. אנחנו יודעים מה מסמל הזהב, אנחנו יודעים מה מסמל העץ, לפי זה אנחנו נבין בעצם למה הארון בנוי מעץ וזהב. למה לעומת זאת המנורה בנויה רק מזהב טהור, ושם אין עץ. למרות שצורתה של המנורה היא צורה של עץ. צורת המנורה זה עץ, כן? אבל אין עץ שם בפנים. הארון הוא בנוי מעץ. זה אפילו עיקר הארון זה עץ. כי הרי הפסוק אומר, ועשית ארון עצי שיטים, וציפית אותו זהב. לא כתוב שאתה עושה ארון זהב עם מילוי של שיטים, אלא אתה עושה ארון של שיטים עם ציפוי של זהב. אבל דבר שהוא עץ ככה טבעי, לא, אם אני זוכר נכון, לא היה שום דבר שהוא רק עץ. תמיד היה עוד ציפוי זהב או כסף או נחושת. נכון, יש לנו ציפויים. נכון, אבל לא, הקרשים היו מצופים. מצופים, הכל מצופים. כן, אין דבר כזה. לא, אבל יש דבר שכזה רק זהב למשל. כן. עכשיו, אבל גם הארון הוא לא היה רק מזהב. הכלים חוץ מהמנורה שכולה הייתה מקשה אחת זהב טהור, רק היא. נכון. צריך לצדר, אבל נגיד הארון הוא בנוי בפנים ובחוץ מזהב. נכון. המזבח זה רק ציפוי חיצוני. מזבח הזהב. מזבח הנחושת הוא מנחושת. עכשיו, אתה מבין שכל אחד יש לו את התכונות המיוחדות שלו. עכשיו, אחרי שבעצם הרב הירש פרס את הנושא הזה, שבעצם כל חומר יש לו את המשמעות שלו, אז אנחנו בעצם, מה שנקרא, נכנסים עכשיו בפנים, והחיבור החומרים הוא אמור בעצם ללמד אותנו משהו על תכונתו של הכלי. מה בעצם מבוקש מהכלי הזה? מה עניינו של הכלי? מה עניינו של הכלי הזה? טוב, אז בעזרת השם, אנחנו נתחיל בקצרה. טוב, אז אנחנו מתחילים בכלי המשכן. אומר הרש"ר הירש, בספר שמות קפה נפרטו מקודם החומרים אשר מהם יש להקים את המקדש ואת כליו. כן? גם בפסוקים, קודם כל אמרו את החומרים, רק אחר כך אמרו מה בונים. הם ניתנים בתוך תרומה, והיעד של אותה תרומה הוא, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. אחרי זה כתוב בפירוש איך צריכים לעשות כל כלי וכלי. אבל יש לעשות כל כלי בדיוק ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו וכן תעשו. אין שום דבר מיותר בכל המקדש והכלים. זה הנחת היסוד. כן? כלומר, הנחת היסוד של רש"ר הירש, אל תגיד לי שאם יש לך ארבע פרשיות, כן? עם כל כך הרבה פרטים, שזה בלי משמעות. לא, ברור שלכל דבר יש את המשמעות שלו. לכן עלינו לחקור מדוע ציווה השם לעשות את כל כלי וכלי ואת כל חלק בו. אמנם כתוב מקודם ועשו לי מקדש, זאת אומרת בית, אבל בהמשך הפרשה קודם מצב לעשות הכלים, קדם הצו לעשות את הכלים לצו לעשות את הבניין. כן? כידוע נחלקו בזה משה ובצלאל. מזה לומדים אנו. עכשיו מהסדר, קודם כל כלים ואחר כך משכן. מזה לומדים אנו שהכלים אינם בדרגה משנית כלפי הבית. כפי שבחיים הרגילים נחשב מקודם על הבית, והריהוט צריך להיות בהתאם לתנאי הבנייה של הדירה. כלומר, בדרך כלל, כן, איך אתה קונה ארון? איך אתם קונים ארון? אתה בודק את הארון לפי הבית.
את המיטות לפי הבית. כלומר, קודם כל, אתה אומר, תשמע, למה אני אקנה ריהוט? קודם כל נראה מה הבית. לפי הבית אני אקנה את הריהוט. לכן, ביום-יום, קודם כל בית, אחר כך ריהוט. אבל פה רואים שבמשכן זה לא ככה. קודם כל הכלים. מה זה מראה לך? שהכלים לא באים לרעת את הבית. הכלים לא באים לרעת את הבית, אלא הכלים יש להם משמעות עצמית. הם לא משרתים את הבית, אלא או שהבית משרת אותם, או שלכל הפרות הם במדרגה שווה עם הבית. אבל כמו שלמשל, תן דוגמה, כן? במוזיאון, אתה לא מתאים את היצירות למוזיאון. אלא אתה מתאים את המוזיאון ליצירות של המוזיאון. אז למה כשאין בית, אז לא עושים את המקדש? למה עושים את המקדש? קודם כל, בהלכה זה לא קשור בבית, הנה הכי נמי. אתה יודע שאפשר להקריב, מקריבים קורבנות, אבל פי שאין בית. אתה רוצה שיהיה מקום דלות שמדליק את המנורה. אז בסדר. אתה לא יכול בלי בית. אתה לא יכול. או, זו שאלה מעניינת. כי צריך להבין, כנראה שיש משמעות לזה שהעבודה תהיה מתוחמת. כל אחד מהעובד מתוחמת. יש דברים שלא צריכים בית, יש דברים שלא צריכים בית. למשל, דוגמה, המזבח לא צריך בית, גם המזבח החיצון, גם המזבח הפנימי. אפילו המזבח הפנימי, לא צריכים את המזבח עצמו. אפשר להקטיר קטורת על הרצפה. כן? המנורה והארון, הם צריכים את הבית, אבל השאלה היא, הם צריכים אולי את הבית כמו שבאמת במוזיאון, היצירה צריכה את הבית. אבל המטרה זה היצירה, זה לא המוזיאון. אני לא אציג את היצירות ברחוב. זה יכול לפגוע ביצירות, לכן אני מציג את היצירות בבית, במוזיאון. אבל אם אני שואל מי משמש את מי, אז היצירות הן לא ריהוט של המוזיאון. אלא המוזיאון הוא המגן של היצירות. לא כמו בבית רגיל, שבדרך כלל הריהוט משמש את הבית, ולא הבית משמש את הריהוט. אז במשכן, הסדר מראה לנו שהכלים יש להם משמעות עצמית. אני אחדד את הנקודה הזאת, אולי כדי להסביר. יש ספורנו מאוד מעניין. הספורנו מתייחס אל הכלים של המשכן, ממש כמו ריהוט של בית. הרי כתוב, אתם זוכרים את הסיפור באלישע, ששואלים מה לעשות, ואז האישה אומרת, נעשה לו על יד גג קטנה, ונשים לו שמה, כיסא, מיטה ושולחן. אומר הספורנו, גם הקדוש ברוך הוא מגיע אלינו, אז עושים לו כיסא, מיטה ושולחן. כן? ובעצם מה זה? יש לנו את הכיסא, זה ארון הברית, זה כיסא השם, יש לנו את השולחן, שולחן לכם הפנים, ויש מנורה. הנה, זה בעצם מה שנקרא תנאים בסיסיים כדי שבן אדם יחיה פה. כן? אם אני מתרגם את זה, בעצם לפי הציור הזה של העניין, אז הכלים מה הם? הם משמשי הבית. כאילו, עושים לקדוש ברוך הוא בית בנוח, בית נחמד, אז צריכים לתת לו, אתה יודע, שולחן, מיטה, כיסא, דבר. בסדר? הרש הריש כמובן לא תופס את הדברים ככה. כלומר, הוא לא מבין שהעניין הוא להגיד שעשינו בית לקדוש ברוך הוא בנוח. אלא לא. לא, לא. הכלים האלה הם יצירות מופת. הם אומרים לנו משהו. הם אומרים, הם לא ריהוט הבית, אלא הבית בא כדי להבליט את הכלים האלה כבעלי משמעות עצמית. ולכן כמובן, היות וזה התפיסה, זה יחייב אותנו להתבונן הרבה, מה כל כלי בעצם ממשמש, מה אומר לנו. זה לא מחלוקת, אני חושב. תראה, זה לא מחלוקת, אני אומר, זה שתי זוויות ראייה. אלו ולו דברי אלוהים חיים, אבל הרש"ר הירש בעצם הוא מדגיש לך את הנושא שאל תתפוס לי את זה רק כריהוט, כן? הספורנו בעצם... כן, אבל כאילו, הספורנו בעצם הוא אומר לך, תשמע, זה כמו ריהוט. זה כלים שמטרתם בסוף להביע רעיון שהוא בעצם השראת השכינה. הנה הכי נמי. הנה הכי נמי, ברור. אבל לפי הספורנו בעצם אני יכול להבין את זה, נקרא לזה בצורה פשטנית.
כן? הרש"ר הירש בעצם אומר, לא, צריך עוד איזושהי קומה בדבר הזה. אבל כאן שייך הבניין יותר לכלים הנמצאים בו. אפשר להדגיש לכל הפחות שחשיבות הכלים עולה על חשיבות הבית עצמו. כבר אמרנו למעלה, כאשר דיברנו על אוהל מועד בהתחלת המאמר הזה, שאוהל מועד מביע גם את הרעיון המקדש וגם את רעיון המשכן. הוא קיים גם לשם התמסרות אל הקדוש ברוך הוא, וגם כמקדיש אותנו, כמרומם אותנו על התנאים הגשמיים אל השם ואל מקדשו. כלומר, הבית מסמן שני דברים. הבית הוא מקום המקדש, הוא מקום המפגש. מצד אחד זה מסמן שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו. מצד שני זה מזמין אותנו להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. אז המשכן הוא גם בעצם מה שמקדש אותנו. כן, הוא גם מקום הקודש, אבל הוא גם המקדש אותנו. כלומר, הוא מקום השראת השכינה, אבל הוא גם המקום שמדרבן אותנו להתעלות. כתוצאה מזה נכנסת השכינה לתוך חוגנו עלי אדמות, מברכת אותנו ומגינה עלינו. זאת אומרת, השכינה נמצאת בקרבנו ויש לה כאן משכן. לפי סדר הכתוב, בתורה אשר לפיו הכלים קודמים לבניין, רואים אנו שמקודם עשו את הכלים, כי אלה מיועדים לרומם אותנו לרעיון אשר למענו תוקנו. כלומר, לפי אותו יסוד, אומר הרש"ר הירש, אתה רוצה לקבל השראת שכינה, אז קודם כל תעשה את הכלים. ובעצם הכלים אמורים להיות בעצם ההכשר שלנו לקבל השראת שכינה. זאת אומרת, להקדיש את חיינו הגשמיים, רעיון המקדש. התוצאה של החיים כאלה תהיה שהשם ישכין את שכינתו בקרבנו, רעיון המשכן. לכן עשיית כלים קודמת לבניין הבית. זה דומה קצת למה שאמרנו לפני כן גם כן. בסופו של דבר, המשכן זה כלים. המשכן זה קירות. הקירות אין להם משמעות. כשהצורר הרס את הבניין, אז מה אמרו לו? קמח טחון טחנת. למה קמח טחון טחנת? כי מהרגע שאין השראת שכינה במקדש, אז מה שווים, כן, הקירות? מה זה משנה הקירות? זה מה שאמרנו קודם, שיעקב הוא זה שבמהות בונה, ואנחנו עשינו רק את המעשה הטכני. לכן בעצם אומר הרש"ר הירש, הכלים זה בעצם מה שמכשיר את הנפשות. הכשרת הנפשות למה? בעצם למצב שאפשר לקבל את השכינה בבית. אבל בעצם זה לא שהשכינה באה וזהו, עכשיו תתמודדו. לא, אנחנו צריכים להיות ראויים להשראת שכינה. מה מכשיר אותנו להיות ראויים להשראת שכינה? זה בעצם הכלים. לכן בעצם הכלים קודמים לבית, כי הכלים הם בעצם ההכשרה להשראת השכינה בבית. עכשיו כמובן, אלו הם דברי הקדמה, הוא צריך להסביר, כן, איך הכלים השונים בעצם מחנכים אותנו ומדרבנים אותנו ומכשירים אותנו למצב של השראת שכינה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.